קמפוס אוניברסיטת בן גוריון באילת מעמיק את מעורבותו בעולם התת-ימי. רק בקמפוס אילת אפשר ללמוד בתוכנית ללימודי ביולוגיה או ביוטכנולוגיה ימית לכל התארים. הדבר מתאפשר הודות לעובדה שאילת היא מוקד לאומי לביולוגיה ימית ואבן שואבת לחוקרים בתחום זה. אנחנו אוהבים את התחום ואנחנו מחוברים לים. מעבר לזה, התחום הזה מקנה לנו ופותח בפנינו הרבה דלתות, גם בתעשייה של הביוטכנולוגיה, גידול עצות, שיווק דגים, וכלה במחקר עצמו, להישאר במחקר בתואר שני, שלישי והלאה. המחקר שלי מתבצע בריף הדולפינים באילת. העבודה שלי היא עבודה גנטית על דולפינים מהים השחור, שזה הדולפינים שנמצאים שם, בריף הדולפינים. זהו, חיפשתי משהו שמשלב את הידע שלי בביולוגיה מולקולרית עם האהבה שלי לים ולדולפינים בכלל. במעבדות ההוראה והמחקר של הקמפוס הדרומי ביותר בארץ לומדים הסטודנטים מגוון מקצועות. בוגרי התוכנית, המתנהלת בראשותה של פרופסור מיכל שפירא, יכולים להשתלב בסיום לימודיהם בתעשיית הביוטכנולוגיה, במדעי הים ובחקלאות ימית, או להמשיך במחקרים מתקדמים. במקביל ללימודיהם חברו תלמידי המגמה לביולוגיה ימי, דוקטור נדב ססר, ויחד עם רשות שמורות הטבע יצרו שונית אלמוגים מלאכותית. גושי בטון הורכבו מתחת לפני המים והושתלו בהם אלמוגים. המיזם החלוצי הזה נועד להציל את שונית האלמוגים הטבעית החשופה לסכנת חנק מצד צוללנים לא מקצועיים וסובלת ממפגעים אחרים המאיימים על העולם התת-ימי במפרץ אילת. לאחרונה יצאו סטודנטים וחוקרים לעקבה כדי להשתתף בסדנה שעסקה בשיקום שונית האלמוגים משני צידי המפרץ. פעילות מסקרנת מסוג אחר נעשית בריף הדולפינים, במחיצת היונק האינטליגנטי ביותר אחרי האדם. במחקר ראשון מסוגו, מתחקים החוקרים אחר תנועות הדולפינים ובודקים את דרכי הקומוניקציה המייחדים אותם משאר בעלי החיים, אלו שביבשה ואלו שבמים. אנחנו נמצאים במעבדה הבינלאומית למחקר דולפינים, ובעצם אנחנו בודקים כאן כמה דברים. אנחנו בודקים את הקולות, את האקוסטיקה של הדולפינים. למשל, לדולפינים יש כל מיני קולות שהם שונים, שהם דברים שאנחנו לא רגילים אליהם, ואנחנו מנסים להבין איך הקולות האלה משתנים כפונקציה של תנאי הים. לדולפינים יש שפה מאוד מאוד עשירה, שאין לנו מושג איך היא עובדת. אנחנו לא יודעים באמת מה הם אומרים. הצלחנו להבין רק דבר אחד. דולפינים משמיעים את השם שלהם כל כמה זמן, יש להם משהו שנקרא שריקת חתימה. כל דולפין משמיע את השריקה שלו שוב ושוב ושוב במהלך השיחה. לא מבינים למה זה. אז אחת הסיבות שאנחנו חושבים זה אולי כי בתנאים שבהם לא רואים כל כך טוב, אז חשוב כל הזמן להגיד לכל הלהקה איפה אנחנו נמצאים.